שרת הפנים, איילת שקד, שלום, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. טוב, יש לנו הרבה עניינים על הפרק, מזמן לא היית כאן, אבל אי אפשר שלא להתייחס תחילה לדברים של חבר הכנסת גפני הלילה. בנט הוא רוצה אחוז זה שגורם לאנשים למות מקורונה, נכון שהוא חוזר בו, בסופו של דבר מהמילה, אבל תגובתך? אמירה אומללה זה חציית קו אדום. אני חושבת שפוליטיקאים לא צריכים לאבד את העשתונות על דוכן הכנסת. זה מה שזה היה, איבוד עשתונות? זה אמירה ש... אחר כך הוא התנצל, זה אמירה שאף פוליטיקאי לא צריך להגיד. אפשר להעביר ביקורת, זה בסדר גמור. אפשר גם להעביר ביקורת חריפה, אבל בטח לא לדבר ככה. אבל את יודעת, מה שמעניין זה דווקא שמדובר פה בגפני, שלאורך זמן די ארוך היה לכם ברית עם החרדים, דאגתם להם, את באופן אישי דאגת להם, והנה עכשיו זה מסמן שמה, זה נגמר? כשהם באופוזיציה, אז הם מדברים בחריפות רבה. לא סתם אני הולכת עם מאבטחים, לא הייתי אמורה להיות מאובטחת כשרת פנים. את הולכת עם מאבטחים בגלל האופוזיציה? אני הולכת עם מאבטחים בגלל שיש הסתה. האמירות כאלה הן אמירות מסיתות. יש ממש איומים מפורשים? אני לא נכנס לזה כרגע, אבל השיח חייבים כולם להירגע, להרגיע קצת את הלהבות. אפשר לבקר בצורה עניינית. אני לא אומרת שאופוזיציה, התפקיד של אופוזיציה זה בוודאי לבקר את הממשלה, אבל לא בצורה כזאת. טוב, אנחנו כולנו כמובן מתנגדים להסתה, אבל יכול להיות שאת הביקורת הנוקבת הזאת הרווחתם ביושר? תראי, ביקורת של אופוזיציה כלפי קואליציה זה דבר לגיטימי. גם ביקורת זה לגיטימי, גם פיליבסטר זה דבר לגיטימי, זה כלי פרלמנטרי. אבל צריך לשמור על גבולות מסוימים, ובאמירה כזו נחצו הגבולות. לא, אני מדברת על העובדה שאומרים שאתם הונתם את הציבור, שבנט הוא בכלל ראש ממשלה נוחל, שעשיתם דבר שהוא לא יעשה, יכול שאת זה הרווחתם. את מזמרת את האמירות של את הדף המסרים של הליכוד. לא, אנחנו, היו לנו הבטחות בחירות מרכזיות, בין ההבטחות בחירות היה להחליף את נתניהו, להקים ממשלה, למנוע בחירות חמישיות, להוציא את ישראל מהכאוס, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. אתם רואים שהיום, אתמול בלילה עבר בקריאה ראשונה חוק הוותמ"ל, זה בדיוק מה שדוגמה להוצאת ישראל מהכאוס. אגב, היה שנתיים כמעט לא שיווקו דירות, לא הקצו קרקעות, אנחנו משבר דיור מהחמורים שידע מדינת ישראל. היה צריך להקים ממשלה ולהתחיל לעבוד. אגב, אנחנו יודעים שלא כולם חיים בשלום עם הוותמ"ל, וגם אתמול בכחול לבן רצו חופש הצבעה. את מאמינה שהדבר הזה יעבור בשנייה ושלישית? כן, זה יעבור. ואם לא? שנייה, אני אסביר גם למה זה יעבור. אנחנו רואים עין בעין, גם אני וגם חברי כחול לבן, אנחנו דואגים לשטחים חקלאים, רוצים לשמור על שטחים חקלאים, והתחייבנו שנעשה את המקסימום כדי למנוע פגיעה בשטחים חקלאים. נחזור לענייני הנדלן, השרה שקד לענייני הנדלן והשטחים, אבל עוד קודם, סיפור הקורונה, התחלנו על זה בגלל האמירה של גפני, אבל אני זוכרת שלפני כמה חודשים את ישבת כאן, והבאת ביקורת חריפה מאוד על ההתנהלות של הממשלה דאז. אמרת שאם זה תלוי בכם, אתם מצליחים לסתום לחלוטין את הפרצה בנתב"ג. אם זה תלוי בכם, אתם תצליחו למנוע מעבר של אנשים מרמת גן לגבעתיים. והנה אנחנו מתעוררים לנתונים הבוקר של כמעט 150 חולים קשה, בלי שאתם באמת עושים משהו. אז בואו אני אסביר. המציאות של היום היא שונה מהמציאות של לפני חצי שנה, כי היום אנחנו מדינה מחוסנת. עוד לא כולם מחוסנים, וזה כרגע המאמץ העיקרי שלנו, אבל אנחנו לקחנו החלטה אסטרטגית שאי אפשר לקחת אותה לפני חצי שנה. וההחלטה הייתה שבגלל החיסונים, אנחנו רוצים לחיות עם הקורונה ולא להשבית את המשק. זו מציאות שונה היום מלפני חצי שנה. אנחנו עושים מאמץ גדול כדי לחסן את האוכלוסייה שלא התחסנה. אני כשרת פנים עושה איזושהי תחרות בין כל הרשויות המקומיות, איזה רשות תחסן יותר. אני חושבת שצריך לעשות גם חיסונים בבתי הספר של גילאי 12 עד 16. מי מונע את זה? שרת החינוך, יפעת שאשא ביטון? לא, קודם כל עוד לא נפתחה שנת הלימודים. ראש הממשלה, אגב, את יכולה להתחייב ששנת הלימודים תיפתח כסדרה, כי יש הרבה מאוד הורים ותלמידים בבית שמודאגים מהדבר הזה. פה אני לחלוטין רואה עין בעין את פתיחת שנת הלימודים עם שרת החינוך. שרת החינוך צודקת, היא לא רוצה קפסולות, היא רוצה שהתלמידים ילמדו כמו שצריך, ואני אומרת כן, ככל שזה, אתה יודע, המצב יישאר פחות או יותר כפי שהוא, שנת הלימודים תיפתח כסדרה. הילדים לא למדו כמעט שנה וחצי, חלק מההוצאה מהכאוס זה גם ששנת הלימודים לא תיפתח כסדרה. אבל המצב לא נשאר כמו שהוא, לפי כל המודלים, כבר עכשיו אנחנו רואים בינוק נכון, שלא עלייה, ראינו קודם. נכון. המודל של האוניברסיטה נכון. העברית מדבר על סוף אוגוסט 800 חולים קשים. נכון. המצב לא יישאר כמו שהוא. נכון, את צודקת שהתחלואה תעלה עד רמה מסוימת. אנחנו בחודש הקרוב נעשה שני מהלכים, גם ננסה לחסן את האוכלוסייה הצעירה שלא התחסנה, וגם, כפי ששמעתם את ראש הממשלה, ככל הנראה תינתן זריקה שלישית, הבוסטר, לאוכלוסייה מבוגרת, כנראה מעל גיל 65, משהו כזה. זאת אומרת שאנחנו מקווים שעוד חודש
נצליח לבלום את המגפה. זה יכול גם לקחת קצת יותר מזה, אבל המטרה שלנו זה לא לסגור את המשק ולשתק את החיים. צריך להבין, הסגרים הקודמים עלו לנו 200 מיליארד שקל. אתם יודעים מה אפשר לעשות ב-200 מיליארד שקל? לבנות 200 בתי חולים. כן, אבל את יודעת, מצד שני, אומר ראש האופוזיציה, ואולי אפילו בצדק, קיבלתם מדינה נקייה ממאומתים, ותראי את המספרים. נכון, מכיוון שיש התפרצות בכל העולם, התפרצות של זן הדלטה, זה דבר שלא היה בעבר. אבל אני אומרת שוב, גם את זה אנחנו נצליח לנצח, זה ייקח קצת זמן. גם אנחנו, כן, אין מה לעשות, כמות החולים הקשים, כמו שאת אמרת, תעלה. אבל אם נצליח לחסן את רוב האוכלוסייה, לתת את הזריקה השלישית, ואנשים ישמעו פחות או יותר על הכללים של מסכות, אני מאמינה שנוכל לשמור את זה. אני מניחה שאת קצת מסתובבת בעולם, אנשים לא ממש שומרים על מסכות. התו השמח והתו הירוק, שנכון שעוד לא נכנס לתמונה, לא באמת מתקיימים בפועל. אנשים הולכים לאירועים, אף אחד לא בודק אותם. שלא לדבר על זה שילדים בני 12, גם ככה הם מחוץ לתו השמח. אין כרגע צעדים בפועל, נכון? תראי, הצעדים האלה נועדו לצמצם תחלואה והידבקות באולמות ובמסיבות, ובין השאר גם לעודד התחסנות. בסופו של דבר, כשאפשר להיכנס לאירוע רק אם אתה מחוסן, ואם אתה לא מחוסן, אתה צריך לעשות בדיקה, אני חושבת שיותר ויותר אנשים ילכו להתחסן. יש אנשים שאידיאולוגית לא רוצים להתחסן, וזה קבוצה אחת. אבל יש גם הרבה אנשים שפשוט לא תרחו ללכת להתחסן. ואני ככה מקווים שאותם אנשים יעשו את זה עכשיו. אז אני רוצה לשאול אותך, כי אני יודעת שיש ויכוח בקבינט סביב חיסונים של ילדים. מי שמונע את זה, זה שרת החינוך יפעת שאשא ביטון. את תומכת בלחסן תלמידים? אני חושבת שצריך לחסן, צעירים. אני חושבת שמי שרוצה בוודאי צריך לעשות מאמץ גדול לחסן את כל הצעירים בין גילי 12 עד 16. גם לי יש ילדים בני 13 ו-16 ושניהם התחסנו. אני בטוחה שראש הממשלה ושר הבריאות ושרת החינוך ישבו ביחד ויצליחו להגיע לאיזשהו מתווה מוסכם. אני חושבת, כמו שאמרתי לך, שכן צריך לעשות חיסונים. אבל תכניסי אותנו שנייה לדיונים, כי הקולות שיוצאים שם אומרים, שרת החינוך היא פופוליסטית, היא לא מבינה בכלל את הנתונים, היא לא מבינה את גודל האירוע, היא נכנסת חזיתית בשרון על רועי פרייס. את יכולה להתייחס? אני לא אדבר על דיונים מתוך קבינט הקורונה, אני יכולה להגיד לכם שהדעות של כולם נשמעות, וזה בסדר גם שיש דעות שונות. בסופו של דבר מקבלים את ההחלטה, בישיבה האחרונה קיבלנו את ההחלטה שראש הממשלה הביא ברוב קולות כמעט מוחלט, ואני חושבת שזה בסדר גם שיש דעות שונות. אבל זה מעבר לדעות שונות. דברים שיוצאים מתוך הקבינט, מתוך קבינט הקורונה ומורן תעיד, הם חריפים מאוד, בעיקר בהתייחסותה של דוקטור יפעת שאשא ביטון לדוקטור שרון אלרועי פרייס. אז אני רוצה להגיד לך שהייתי נוכחת בכל קבינט הקורונה, ולא שמעתי שום דבר חריף. שמעתי היה דיון ענייני לחלוטין, ממש לא חריף. לפעמים גם התקשורת אוהבת ככה, וזה בסדר, זה לגיטימי, אבל גם בתקשורת לפעמים אוהבים לנפח את הדברים. היה שם דיון ענייני לחלוטין. בכל אופן, בשלב הקרוב לא צפויות הגבלות נוספות על אזרחי מדינת ישראל. כרגע לא, אבל שוב, המצב הוא דינמי, אנחנו צריכים לראות איך תתפתח התחלואה. בנתב"ג, סתמתם שם את הפרצה לחלוטין? כי אנחנו מדווחים שלא ממש. לא, שנייה, צריך להבין מה עשינו בנתב"ג. כדי לסתום את הפרצה לחלוטין, צריך לסגור את נתב"ג. מה שאנחנו עשינו שלא היה בעבר בקדנציה הקודמת, כשאני ישבתי כאן והתראתי על נתב"ג, לא היה בדיקות בנחיתה. אני כל הזמן אמרתי לכם שצריך לעשות בדיקות בנחיתה. היום יש בדיקות גם בעלייה למטוס בארץ היעד, גם בדיקות בנחיתה, וגם איסור טיסה על מדינות אדומות. היום הפקחים של רשות האוכלוסין וההגירה, של המשרד שלי, ואנשים מחברות התעופה, מורידים נוסעים שטסים למדינות אדומות, שאין להם אישור מוועדת חריקים, מעל 300 אנשים כבר הורדו מטיסות. אלה דברים שלא היה בעבר. אי אפשר להגיד שהפרצה סגורה, כי אנשים טסים. כל עוד אנשים טסים ויש תנועה בנתב"ג, אז אם חס וחלילה יהיה זן חדש, אז הוא יכול להיכנס. אם אנחנו רוצים למנוע לחלוטין כניסה, צריך או לסגור את נתב"ג, או להכניס לבידוד של 7 ימים כל מי שנוחת. במספרים האלה לא הגיע הזמן באמת לקבל החלטה, גם אם היא כואבת עכשיו ולעשות את זה, כי אחרת נשלם אחר כך ביותר יוקר, עסקים ייאלצו אולי להיסגר, אולי אפילו נגיע למצב של סגר, כי עכשיו לא נוקטים בשום אמצעים. אין דבר, תשמעי, בסוף יכול להיות, אני אומרת, זה לא סנריו מופרך. יכול להיות שאם רמת התחלואה תעלה ותתפרץ, ונראה שהחיסון השלישי לא עוזר, יכול להיות שנגיע לסגר. זה סנריו שהוא לא בלתי... מה, בחגים? זה סנריו שהוא לא בלתי... סגר בחגים? לא, אל תעשו עכשיו כותרת סגר בחגים. אני לא אמרתי את זה. אני אומרת שיכול להיות
שאם רמת התחלואה תעלה משמעותית, יכול להיות שנגיע גם לשם. אנחנו משתדלים מאוד לא להגיע לשם. אם האוכלוסייה תתחסן והחיסון השלישי יעבוד, אנחנו מקווים שלא נגיע לסגר. אבל אנחנו הפעם, בגלל החיסונים, לקחנו החלטה מושכלת. אנחנו ממשיכים את החיים לצד הקורונה, ומנסים לראות האם החיסונים והחיסון השלישי יעזרו. טוב, אני רוצה לשאול אותך גם בנושא נוסף, השרה שקד, שר המשפטים מביא חוק שפורסם בידיעות אחרונות, ולפיו מי שיש נגדו כתבי אישום לא יוכל להרכיב ממשלה. את בעבר יצאת נגד החוק הזה, עמדתך השתנתה? לא, היא לא השתנתה, והוא עוד לא מביא את החוק, שר המשפטים התעסק בזה. ראש הממשלה נתן לו אור ירוק להכין תזכיר. שר המשפטים התעסק בזה אחרי התקציב, ואחרי התקציב יהיה דיון בתוך הקואליציה, וכל אחד יגיד את עמדתו. החוק הזה הוא לא חלק מההסכם הקואליציוני. צריך להגיד גם שמפלגות אחרות רצו להכניס את החוק להסכם הקואליציוני, ואנחנו סירבנו. כך שהחוק הזה לא יקודם אם לא כולם יסכימו, וכרגע הוא לא רלוונטי, הוא יעלה לדיון רק אחרי התקציב. אבל ראש הממשלה בנט שינה את דעתו? אני לא דיברתי על זה עם ראש הממשלה בנט, אני יכולה להגיד לך את דעתי, אני את דעתי לא שיניתי, וסוכם שהחוק הזה יידון בתוך הקואליציה אחרי התקציב. אבל אתם מתואמים? זאת אומרת, דיברתם על זה לפני שניתן אור ירוק להכין תזכיר חוק? שוב אני אומרת, את תזכיר החוק רוצה להכין שר המשפטים. יש עוד דרך מאוד ארוכה בין הכנה של תזכיר חוק לבין זה שהחוק יעבור, וסוכם שיהיה דיון על החוק אחרי התקציב. אז עוד שאלה אחת אני רוצה לשאול אותך בעניינים ככה, חצי קשורים. דינה זילבר מועמדת לעליון? תגידי, את לא רואית שזה בדיחה? צילמו את דינה זילבר באיזה בית קפה, ומיד אחר כך כתבו שהיא מועמדת לעליון. זה תת רמה. פייק ניוז גמור? פייק ניוז מוחלט. טוב, אוקיי. אולי נחזור לנושאים המשפטיים, אבל את קודם עוד קצת על מה שקורה בתוך הקואליציה. מה את חושבת על המינוי של אלי אבידר לשר בלי תיק, שר המודיעין לאחר מכן? מישהו שנשא שלטים, לא נשא שלטים, אבל הצטלם לצד אנשים שנשאו שלטים שאין מגפה, פייק מגפה, לא התחסן ועכשיו התחסן ממש ברגעים האחרונים לפני המינוי. תראי, בגדול, לפעמים בפוליטיקה עושים מהלכים פוליטיים פחות נחוצים על מנת לתחזק את הקואליציה. אני חושבת שהממשלה הזאת יש משימות מאוד מאוד משמעותיות, והמשימה הכי משמעותית זה העברת התקציב, וצריך לעשות מאמץ ולרכז מאמץ להעביר את התקציב. זה הכל כשר? צריך להבין, לא הכל כשר, אבל את שואלת אותי, הממשלה הזו יכולה להיות יותר קטנה, אבל מגבים ממשלות הרבה יותר גדולות בעבר. אני לא מדברת רק על הגודל, אני מדברת על הפרסונה, אלי אבידר, ואני מניחה שגם לך הייתה ביקורת. אני לא בוחרת את חברי הכנסת, הציבור בוחר את חברי הכנסת. אלי אבידר הוא חבר... לא, בחרתי מי להקים גם, את יודעת, קואליציה. אלי אבידר הוא חבר כנסת מהקואליציה, מסיעת ישראל ביתנו. המינוי הזה נעשה על מכסה של יש עתיד, כי הוא אמור להחליף אחר כך את אלעזר שטרן. זה איזשהו תהליך פנימי בתוך הקואליציה. אני אומרת שוב, המדינה הזו צריכה תקציב מדינה. תקשיבי, אני אומרת לך שאני כשרת פנים שמתעסקת בתחום התכנון והבנייה, אני רואה איזה נזק אדיר היה כאן. אבל אם נתניהו היה ממנה מחיש מגפה לשר, הייתם כאן מבקרים אותו על ימין ועל שמאל במילים מאוד חריפות. אני אומרת שוב, אופוזיציה תפקידה לבקר את הקואליציה, וזה בסדר גמור, ויש ביקורת מצד האופוזיציה, וכל עוד הביקורת עניינית, וכמו שאומרים, אתם יודעים, שאומרים על איזשהו רמה של שיח, אני לא באתי, את שמעת אותי מתלוננת על הביקורת של האופוזיציה? לא, זה לגיטימי, זה התפקיד שלהם. התפקיד שלנו זה לנהל את המדינה, להעביר תקציב, לחלץ את המדינה מה... אז כל אחד יכול לחלץ מכל תפקיד שר. לחלץ את המדינה ממשבר הדיור, זה מה שאנחנו מנסים לעשות, ולעבוד בשביל האזרחים, כל אחד צריך לעשות את התפקיד שלו. אגב, את רואה כמה קשה לקדם יוזמות, גם הוותמ"ל לא הלך קל, גם הסיפור של חוק האזרחות עדיין תקוע, את באמת מאמינה ביכולת של הממשלה הזו לתפקד טוב לאורך זמן? את תראי שהוותמ"ל יעבור די בקרוב, ויתחילו... לחוק האזרחות. ויתחילו להריץ תוכניות תכנון. בשנתיים האחרונות היה חוסר גם בתכנון, בשנתיים הבאות לא יהיה חוסר בתכנון. בעניין חוק האזרחות, כרגע אני מגבשת נוהל שיחליף את החוק, אבל כמובן שזה לא באותה רמת קשיחות, והשאיפה שלי זה כן... בסוף מי ששם לך ברק זה רם, שלי, צריך להגיד. השאיפה... לא, זה לא רם. לא, זה לא רם. אני סגרתי את המדיל והם עמדו בדיל. השאיפה שלי זה במושב הבא, אם יהיה רוב, בהחלט להעביר את החוק עוד פעם. טוב. אז זה אומר שאת מאמינה ביכולת של הממשלה הזו לשרוד לאורך זמן? יש לכם תקציב בפתח? אני חושבת שכן, התקציב זה מבחן גדול, ואני מאמינה שאנחנו נעביר אותו. צריך להעביר אותו בשביל אזרחי מדינת ישראל בראש ובראשונה. טוב, אז אם כבר אזרחי מדינת ישראל, אחד הטיקטים המשמעותיים ביותר שלכם, הטיקט לפני הבחירות, היה הפן הכלכלי, הצגתם את תוכנית סינגפור, תוכנית להורדת מיסים,
והנה עכשיו, שר האוצר ליברמן, שהוא השר השולט על כל אגפי הכלכלה גם בכנסת, מודיע גם על מיסוי על כלים חד פעמים, מיסוי על משקאות ממותקים, ועוד ועוד ועוד. אתמול יושב כאן שר האוצר לשעבר, חבר הכנסת ישראל כץ, אומר, זאת עליית מיסים פר אקסלנס. שימי לב שאין עליית מיסים, אין עליית מס הכנסה, אין עליית מס חברות. אבל זאת עליית מיסים אין מקיפה. אין עליית מע"מ, יש מעט מיסים מקיפים. דעתנו היא ידועה, אני חושבת שצריך, ואני לגמרי עומדת מאחורי מה שאמרנו בקמפיין הבחירות, שצריך להקפיא את התקינה במגזר הציבורי ולשאוף להוריד מיסים. קיבלנו בסוף 7 מנדטים, תפקידים בכירים של ראש ממשלה, שרת פנים ושר דתות, את שר, את תיק האוצר ליברמן קיבל, ואנחנו נעשה מה שאפשר כדי לעזור לו להעביר תקציב. צודק מי שצודק בביקורת שלו, שראש הממשלה, שיש ראש ממשלה כלכלי, שיש ראש ממשלה של מדיניות חוץ, ויש את ראש הממשלה בנט שאין השפעה עליה. זה אמירה שהיא משוללת כל יסוד. נפתלי בנט, ראש הממשלה, יושב שעות על גבי שעות, יחד עם שר האוצר ועם שרים אחרים, על תקציב המדינה. אבל בסופו של דבר, כן, שר האוצר הוא זה שמדווה את התקציב, כך היה גם בממשלות עבר, גם בממשלות נתניהו, כשכחלון היה שר האוצר, הוא זה שניהל את התקציב. ראש הממשלה מנהל את הממשלה, את מדיניות החוץ והביטחון. אבל הבשורה שאתם מביאים, עליית מיסוי על שכבות מוחלשות יחסית, אלה שקונים את הכלים החד פעמים. אומרים החרדים, זה גם פגיעה ישירה בנו. אנחנו באמת עשינו כל מה שאפשר כדי שלא תהיה עליית מיסים. עליית מיסים הנקודתית שציינת, זה מטעמים של איכות סביבה והשמנת יתר. זה אז הטעמים. אז אתם עשו גם חטיפים, אז אתם עשו עוד דברים. למה ספציפית משקאות ממותקים? זה מס, שנייה, הכלים החד פעמים זה מס שהובילה גם השרה לאיכות הסביבה, על מנת לצמצם את כמות הכלים החד פעמים. זה כמו שבזמנו החלו לגבות 10 אגורות על שקיות ניילון. גם אז אנחנו, את יודעת, זה היה נראה מוזר לאנשים, והיום ראינו שצמצמו משמעותית את אין, כמות השימוש בשקיות ניילון. אז אין כאן השרה שקד מהלכים נגד האוכלוסייה החרדית? ממש לא. טוב, לקראת סיום זה מעניין אותי לדעת איך כל אותם מפלגות שתמיד תקפתם אותם בחריפות, עם תיסם מרן, מרב מיכאלי, אנשים שממש לא מתיישבים עם האידיאולוגיה שלך, איך זה לשבת איתם סביב שולחן אחד? את רואה שהם מנסים להתמקד במה שדומה ולא במה ששונה. יש בינינו פערים אידיאולוגיים מאוד מאוד גדולים בהרבה מאוד תחומים, אבל מנסים לעבוד בשביל מדינת ישראל. מרב מיכאלי אחראית על תיק התחבורה, ואנחנו נגיד... אולי גיליתם שהשד לא כזה נורא, שאם תיסם מרן לא כזאת נוראית. אני אתן לך רגע דוגמה, מרב מיכאלי ואני ביחד צריכות לטפל במטרו, ועובדים על זה ומקדמים את זה. טוב, ממש לקראת סיום, פינוי חאן אל-אח, היית אחת הקולות הבולטים גם בביקורת, אבל הסביר רגע את הביקורת על ראש הממשלה שעבר נתניהו, את תמכת בגלוי בפינוי חאן אל-אחמר, והנה כאן, בגלל צרכים פוליטיים, דוחים את זה. גם היום אני אומרת שצריך לפנות את חאן אל-אחמר. הממשלה לא חייבת לעשות את זה בחודש הראשון להקמתה. אבל אני לא אשב כאן ואנקוב בתאריך, אבל חד משמעית, את חאן אל-אחמר צריך לפנות. אבל מה מעכב אתכם מלעשות את זה? כשבנט ואני היינו שרים בקבינט, אנחנו היחידים שהתנגדנו לדחיית הפינוי, ואני מוכנה להגיד לכם שאני כשרה... אתה מה מעכב אותך מלעשות את זה? אני כשרה בממשלה, אדחוף ככל שאני יכולה לפנות את המאחז הבלתי חוקי הזה. ציטוט שלך, מאז, הדבר היחיד שעוצר את זה הוא נתניהו. אין יותר נתניהו. אני מסכימה איתך שאת חאן אל-אחמר צריך לפנות, ואנחנו... מה עוצר את זה? אבל השרה שקד, אני ראיינתי אותך לפני, בתוך מערכת הבחירות, ואת אמרת, נתניהו הביא לקבינט נושא אחד ספציפי, שבגללו אי אפשר לפנות את חאן אל-אחמר, אבל אני אומרת לכם, אפשר לפנות. אני אמרתי שוב, בקבינט הצבעתי נגד דחיית הפינוי, ואם את שואלת אותי היום, גם היום, מה שעיכב אז, זה מה שמעכב היום? זה אותו, שנייה, אני אומרת שוב, את חאן אל-אחמר צריך לפנות. הממשלה הזו היא חודש וחצי, משהו כזה, אי אפשר לעשות את הכל בחודש הראשון, תנו קצת זמן. אז את מתחייבת שזה יקרה? אני אומרת לך שאני אעשה הכל כדי שחאן אל-אחמר יפונה. אין סיבה לא לפנות אותו. שרת הפנים, איילת שקד, תודה רבה לך. תודה רבה.